זה טוב לו או רע לו, ואז ממילא אם רע לו, ניתן לו את החומר הזה ויהיה לו טוב. עוד פעם, מה עשו? בדקו, לקחו מישהו שרע לו או מישהו שטוב לו, לקחו כמות של אנשים, ראו שאלה שרע להם יש להם חומר מסוים, אין להם חומר מסוים, אלה שטוב להם יש להם חומר אחר, אמרו, אוקיי, בוא נניח שהכמות של החומר היא משפיעה על הטוב והרע. אבל למה נניח? ברגע שבן אדם קיבל את החמור, חזר כאילו למצב תקין. לא, זה לא נכון. אם זה היה נכון, לא היינו מדברים עכשיו. אם זה היה נכון, לא היינו מדברים עכשיו. למה? אתה מדבר ברוב מקרים. את חושבת שזה נכון? כן. במקרים מסוימים, כן. למה במקרים מסוימים? אז כל פעם שרע לך, קחי את החומר וזה, מה הבעיה? כי לא תמיד יודעים מה הבעיה. כשיודעים מה הבעיה. מה סתם כשיודעים מה הבעיה? למשל, סתם דוגמה, מחלה של בלוטת התריס, אוקיי? זה מחלה פיזית אבל. זה מחלה פיזית שמשפיעה על הנפש, כן? כל מחלה פיזית משפיעה על הנפש. גם כואב לך הרגל זה משפיע על הנפש. לא, אבל ממש משפיע על הנפש. ממש משפיע על הנפש. אם כואב לך הרגל זה יכול ממש להשפיע על הנפש. לא, זה לא ככה. כי בתת אתה בדיכאון, ולא משנה מה אתה תעשה וכמה. במה אתה בדיכאון? בתת פעילות, ובהיפר אתה בהיפר. ואתה כאילו נמצא בהיפראקטיביות, ויש הורמון שלוקחים אותו ומסדר את האנשים. וכשלא לוקחים את זה, אבל זה לא נכון. מה זה לא נכון? תראי, אני אסביר לך עוד פעם. מיליוני אנשים על... אני אסביר לך עוד פעם. שנייה, בוא נבדוק את העובדות. האם זה נכון שבן אדם שלא אוכל בדרך כלל רע לו? כן. האם זה נכון שכשהוא אוכל בדרך כלל טוב לו? כן. אבל האם זה אומר שבאמת הפתרון לתחושת הרעב או דיכאון הכללי היא לאכול? לא. האם זה נכון שיש בן אדם שיכול לאכול, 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 ועדיין להרגיש דיכאון, ועדיין להגיד להרגיש רעב? כן, אבל אני לא רואה את זה, זה לא שייך אחד לשני. מה לא שייך? מה את לא רואה? יש דיכאון שהוא שייך לאוכל, ויש דיכאון שהוא לא שייך לאוכל, אוקיי? יש דיכאון ששייך לחוסרים מסוימים. בואי נסביר לך משהו פשוט, תקשיבי. יש, עוד פעם, ראו שבינם שהוא בדיכאון, יש לו במוח ככה, הוא לא בדיכאון, יש לו במוח אחרת. כל מיני סיפורים, תיאוריות, שירים ועניינים. אני אומר משהו פשוט. האם מחויב המציאות שאם יהיה לך את החומר הזה במוח, תרגיש טוב? לא. האם מחויב המציאות, שאם תחשוב איך שאני אומר, תרגיש טוב, כן. אבל רוב הסיכויים שכן, מאשר שלא יהיה לך חומר. למה רוב הסיכויים? אז למה זה לא תמיד עובד? יש משהו שתמיד עובד? כן. כן? כן. זה ההבדל, מה לעשות שכן? אני מסביר לך עוד פעם. יש משהו שאתה אומר, אם אני אתן לבעיה את החומר הזה, לא תהיה לו בעיה. עכשיו, כולנו יודעים, מי שיודע, שכשלא תהיה לו את הבעיה, זאת תהיה לו בעיה אחרת. 100% שתהיה לו בעיה אחרת. אם הוא יתרפא מהחרדה, יהיה לו בעיה של שעמום. הוא יתרפא מהשעמום, יהיה לו בעיה של לחץ. יתרפא מזה, יהיה לו בעיה של זה. ולא משנה מה הפסיכיאטר יגיד, זה בטוח נכון. למה? כי אם אין לו חרדה, לא שהרצון שלו ירד, הרצון שלו ירד, העניין שלו ירד. אין מה לעשות, ככה זה עובד. לדוגמה, זה דברים שהם בטוח נכונים. אין פה מה, אין אפשר להתווכח איתם. זה השכל אומר שזה נכון. נגיד אם בחרדה, יתנו לו כדור, וואה, פתחת לי את הבא, אני לא בחרדה. אוקיי, מצד שני, עכשיו נוצר לך בעיה אחרת, כי עכשיו אתה משעמם לך, אני יודע מה, אם אתך בחרדה, הרצון ירד, הרצון ירד, התלהבות ירדה. יש לך חיסרון אחר. יכול להיות, או שחרדה ירדה, ואז יש לו יותר מקום לעשות, לעשות דברים אחרים שחרדה השפיטה. לא נכון, בשביל לעשות דברים אחרים, אתה עושה דברים... יש חרדות ויש חרדות. אתה עושה דברים אחרים רק מתוך חרדה. תלוי איזה חרדה. תקשיבי, אני מסביר לך עוד פעם, מבחינתי, אני מוכן לצורך הדיון להתייחס לכדורים פסיכיאטריים כמו לאוכל, לצורך הדיון. אתה רעב, תאכל, נגיד, נניח, בסדר? גם זה לא כל כך נכון. למה זה לא כל כך נכון? כי כשאתה רעב, אתה אוכל, אתה תמיד שבע. פה, כשאתה לוקח כדור, זה לא באמת עושה לך מצב רוח. אני אתן לך דוגמה, נגיד בינם, נגיד נפרד ממישהי, ועכשיו הוא בדיכאון. אז מה, הוא ייקח את הכדור הזה, הוא שכח שהוא נפרד ממנה? זה יכול קצת לטשטש אותך, קצת משהו. אתה יכול גם להגיד, הולך לישון ותשכח שהיא איזה. הולך תראה סרט ותשכח. אבל מה, באמת יפתרה לו בעיה? איך נפתרה לו בעיה? הוא עדיין זוכר שהוא רוצה אותה. מה זה קשור כאילו? בן אדם נגיד, הפסיד את כל הכסף שלו בבורסה. ורע לו, הוא בדיכאון. נגיד, בן אדם, היה לו מיליונים בבורסה, הייתה בפולט, הלך הכסף. אין כסף. בסדר? עכשיו הוא קם בבוקר, אומרים לו, תשלם, מעיפים אותך מהבית, אין משכנתה. רע לו, מה תגיד לו, תיקח כדור, זה יפתוח לך את הבעיה, אבל הוא צריך עכשיו לשלם את המשכנתא, מעיפים אותו בבית. נכון, אבל אתה מדבר... איך זה פתר את הבעיה? לעומת זאת, אני נותן לך פתרון, שמי שעשו אותו, זה פותר את כל המקרים, את כל המצבים, את כל העניינים. גם אם אתה בריא, רגע, גם אם אתה בריא, גם אם אתה חולה, גם אם יש לך במוח דופומין, וגם אם אין לך, וגם אם זה, לא משנה איך צורר את זה. אני לא מסכימה, אתה לא יכול להגיד כזה דבר.
לדעתי. תראו, תראו איזה מניפולציה, קודם כל אני לא מסכימה. אחר כך לא, כשאת לא מסכימה, גם אני לא יכולה לתת את זה. לא, כי אתה אומר את זה בכזאת נחרצות. אתה אומר את זה בכזאת נחרצות, זה יכול להגיד. אתה אומר שאפשר להגיע לרגע... לא, כשאני יכול להגיד, אני אגיד את זה אפילו עוד פעם. תגיד, זה לא מסכימה, אבל... את לא חייבת להסכים. נכון, אני לא מסכימה. את אמרתי שאת חייבת להסכים? לא. מה את לא מסכימה? את אומרת שזה לא נכון, את לא יודעת שזה נכון. אני לא חושבת שזה מדויק, נגיד ככה, כי... בעינייך. נכון, בעיניי, רק בעינייך. את תחליטי לי מה בעיניי. אתה אומר בעיניי. אני אומר לך דברים שהשכל אומר שהם נכונים. זה לא משנה, אבל אתה יודע, אם השכל... מה זה לא משנה? מה זה לא משנה? אם השכל... אם את יודעת, אם את יודעת בשכל שאת בתוך חדר בגודל של 2 מטר על 2 מטר, ופתאום את מדמיינת שיש שם פיל בגודל של בית, בתוך החדר, וכולם מדמיינים את הפיל. אבל את אומרת, רגע, אבל השכל אומר שזה לא יכול להיות שיש פה פיל, כי החדר קטן, לא יכול שהפיל נכנס. תגיד, אם אתה מקבל עכשיו בומבה בראש, משהו רציני, כן? וכל התודעה שלך משתנה. התפקשו תודעה. איפה? איך התודעה משתנה? כל השכל שלך משתנה, כל התודעה... איפה השכל? אני לא מסכים איתך. אני לא מסכים איתך. לא? לא. אז כאילו, אנשים שיש להם פגיעות ראש, סתם דוגמה, ואת יודע, הם לא זוכרים, או שפתאום כל המציאות שלהם משתנה, זה כלום. אני אתן לך את התשובה. מה התשובה? אני אתן לך את התשובה. אם הפתרון שהייתי מציע היה תלוי בזיכרון, אז את צודקת, את אומרת, אם תעשה תאונה ותשכח, נגיד. אם נגיד הפתרון שהייתי מציע היה תלוי בידע כמותי, אתה צריך לדעת הרבה דברים. אז אתה יכול להגיד, ואם אתה תעשה תאונה ולא תדע, אם פתאום אחד תשכח את מה שאתה יודע. אבל הפתרון שאני מציע הוא פתרון ברמה מאוד פנימית של התודעה, שכל זמן שאתה יודע שאתה קיים, עצם זה שאתה יודע שאתה קיים זה מספיק, אתה לא צריך לדעת מעבר לזה. זאת אומרת, גם אם תמחקי לי את כל, את כל הזיכרונות, אם נמחק אותם באופן מוחלט, לא תהיה שום בעיה מלכתחילה, כן? אבל בהנחה נגיד שילכו חצי מהזיכרונות, זה לא משנה, כי מדובר פה על משהו פנימי של כמה אתה מחובר לאמת שבתוכך, ואתה לא צריך לזכור הרבה דברים בשביל להיות מחובר לאמת שבתוכך. כל ההתפלספיות שאנחנו מתפלספים כאן הן הפעלה של השכל, אבל מצד האמת, כדי לפתור את כל הבעיות, אתה לא צריך את כל ההתפלספות. כל מה שאת צריכה לעשות, לשאול את עצמך, אני באמת יודעת, מה אני יודעת? זהו, זה הכל, לא צריך, ואם את שואלת את זה באמת, אם את עושה את התרגול והגעת למצב שאת שואלת את זה באמת, אין לך שאלה, זאת אומרת, נפטרה הבעיה. עכשיו, הדבר הזה הוא לא תלוי בזיכרון, זאת אומרת, גם נגיד אני אעשה תאונה, לא יודע, מי שיצא את זה יעשה תאונה, אז מה אתה עושה תאונה? שכחת, אז מה קרה? אני לא יודע איך קוראים לי, אז מה, אבל עדיין יש את המנגנון הפנימי שרגיל לשאול, האם זאת האמת, נגיד. והתשובה תמיד היא אותה תשובה, זה לא משנה מה הנחות יפה. אתה יכול להגיד את זה, אבל בוודאות שאותו אחד שלא עבר תאונה ולא היה שם? כן. זאת אומרת, איך? אני אסביר לך. כי אני יודע שהפתרון שלי לא תלוי בדברים שאני צריך לזכור אותם. עוד פעם, אם כשהייתי פותר בעיה לעצמי, לפני כן הייתי צריך להיזכר בכל מיני דברים. הייתי אומר לעצמי, מה יקרה אם אני אשכח את הדברים האלה? מבינה? נגיד שיש איזה מנטרה. שאני בן אדם משנן אותה וזה עושה לא טוב. רגע, ואם אחד אני אעשה תאונה ואני אשכח את המנטרה, מה יקרה? אני אתן לך דוגמה, אני אתן עוד דוגמה רק שתביני. אתה איתנו? כן. אני אתן לך דוגמה רק שתביני את הדקות. אם הפתרון שהייתי מציע היה תלוי במאמץ שכלי, הייתי אומר לך, כדי לפתור את הבעיה, אתה צריך להתאמץ ולחשוב בצורה מסוימת. אז זאת אומרת, ביום אחד אני לא אצליח להתאמץ ולחשוב בצורה הזאת. אז מה, אז פתרון לא טוב. אבל אם הפתרון שהייתי מציע היה תלוי במאמץ שכלי. אז היה אפשר להגיד, רגע, ומה יקרה אם אתה תעשה איזה תאונה ולא תוכל להתאמץ לחשוב את זה? אז לא יעבוד לך. אבל הפתרון שאני מציע הוא אפילו לא תלוי במאמץ, אתה לא צריך להתאמץ, בכלל. אני מציע להפסיק להתאמץ. עוד פעם, אם נגיד בן אדם עושה תאונה, והשכל שלו נגיד נדפק, המערכת הפעלה נדפקה, יש שני מצבים. או שהמוח לא יכול לעבוד בכלל, ואז אין שום בעיה, נכון? כי אם המוח לא עובד, אין שום בעיה. או שהמוח עובד. אז אני אומר לך שאפילו אם הוא טיפה עובד, אפילו אם הוא טיפה נתוחד, זה יכול... השיטה מספיק עובדת. לא, בטוח עובדת, בטוח. בטוח. 100%. טוב. יש רכיבים, אני מסביר אותם, יש רכיבים בסיסיים. שאם נגיד ניקח נגיד אבל משהו, אני אם נגיד ניקח משהו ונשרוף אותו באש, נגיד ניקח משהו ונשרוף את זה, תראי, זה שונה מזה, שונה מזה, שונה מזה, נכון? דברים שונים. עכשיו אם נשרוף את זה באש, לכאורה כל הדברים יאבדו את הצורות שלהם.
אבל עדיין נשארו חלקי יסוד בסיסיים שהם נשארים בכל מקרה. ואם תשרוף את זה עוד יותר, אז עדיין נשארו חלקים עוד יותר בסיסיים, אוקיי? עכשיו אני טוען שהפתרון שאני מציע הוא ברמת הבסיס של הבסיס של הבסיס. אתה לא צריך לדעת שום דבר הרבה. יש מספיק שאתה יודע להבדיל בין דבר לדבר, אם אתה לא יודע להבדיל, אין בעיה. בהנחה שאתה יודע להבדיל, בסך הכל שאתה אומר, מי אמר שיש הבדל? זהו, זה הכל. זאת אומרת, זה לא משנה בכלל מה אתה יודע, לא משנה מה אתה זוכר, לא משנה מה אתה מביא, לא משנה מה אתה מרגיש. לא משנה גם מבחינתך אם יש חוסר כזה ויש חוסר כזה, לא משנה. לא משנה. טוב. עכשיו, ואני מוסיף ואומר, שמי שלא יודע להסביר לך את הדרך הזאת, אתה יכול להגיד שהיא לא עובדת, אבל אני טוען טענה, שמי שלא יודע איך להוביל את הבן אדם לפתרון פנימי, אז אמרו, תקשיב, לך תיקח כדורים. זה הכל. מה בן אדם בדיכאון? אני אתן לך דוגמה, לצורך העניין סתם, זה אולי תהיה דוגמה לא נכי דוגמה, אבל נגיד בן אדם נגיד יש לו תקלה ברכב, אומרים לו, לך תקנה רכב חדש. מה לך תקנה רכב חדש? אפשר בסך הכל משהו קטן לתקן. עכשיו אני בן אדם בא לפסיכיאטר, אומר לפסיכיאטר, דוקטור, יש לי בעיה בזה וזה. עכשיו, האם הפסיכיאטר יודע משהו בכלל? הפסיכיאטר באמת מבין למה יש לו את הבעיה ואת כל הנושא הזה. ברמה העובדתית, מה נניח עובדתית? האם הפסיכיאטר יודע את כל הנושא הזה של הרצון ושל הנפש וזה, הוא יודע את כל זה? הוא לא יודע את זה בכלל. אז ברור שהוא יגיד לו, תיקח כדורים, מה יגיד לו? מה הוא יכול להגיד לו? אולי זה משהו צריך אבל, לסדר איזה חומר שם? קודם כל, אולי הוא לא יכול להיכנס לעומק, קודם כל, אבל זה לא עובד עובדתית. למה זה לא עובד? כי אם זה עובד מלכתחילה, לא היינו מדברים על זה. לא נכון, למה? אני חושבת שגם בשיטות אחרות, כשאתה פותר בעיות, כל הזמן יש צצות בעיות. זאת אומרת, הבעיות כל הזמן קיימות. אני מסכים איתך, אבל הפסיכיאטריה זה הפתרון הכי גרוע. למה? כי הוא בכלל לא מתעסק בנפש. עוד פעם, אני מסכים איתך, הרבה שיטות שאתה פותר בעיה אחת, נוצרת בעיה אחרת. לא, אני חושבת שזה כאילו, זה המעגל, כאילו כל הזמן יש בעיות, לא? שכל הזמן צריך לפתור. אני מסכים איתך, אבל אני אומר שבפסיכ... בסדר, אוקיי. אז מה את אומרת בזה בעצם? לא, אז אני חושבת שגם, אתה יודע, זה כמו שתגיד, הם כאילו עובדים ב... לא בפן הנפשי, רק בפן הכימי. מה רב זה? ואימא שזה חוסר כימי. אבל זה לא עובד באמת, מה את רוצה? אבל זה עובד גם על המון, על מיליוני אנשים, זה כן עובד. השאלה מה ההגדרה של עובד? זהו, שאלה מה ההגדרה של עובד, כי אם זה מכבה שריפות, או לקרוא לזה מכבה שריפות, או סוג של קביים, מה רע בזה? תראי, אני רוצה להסביר, אני אסביר לך. אני יודע דבר אחד בוודאות. אתה יודע, זה כמו שכואב בראש, לוקחים אקמול, זה כמו שאתה נכנס ניתוח. אני יודע דבר אחד בוודאות. אני יודע דבר אחד בוודאות, שהוא בטוח נכון, מי אמר שהוא בטוח נכון? השכל, אפשר להוכיח שהוא נכון בצורה לוגית מתמטית. עכשיו, יש דבר אחד שהוא בטוח נכון. יכול להיות שאם תיקח כדור, יהיה לך יותר טוב, יהיה לך מצב רוח, תהיה לך תחושה של טוב. יכול להיות שאם תזכה בלוטו, יהיה לך טוב. יכול להיות שאם תמצא זוגיות אליך טוב, יש הרבה אנשים שהוא בודדים. מצאו זוגיות ונהיה להם טוב, יש הרבה אנשים שאין להם רע, זכו בלוטו ונהיה להם טוב. כן, אבל המטרה היא בסופו של דבר לא להרגיש יותר טוב. חכי רגע, שנייה, נהיה להם טוב. מצד שני אבל, מה הבעיה? הבעיה היא שאין לך דרך להוכיח שאם אתה תזכה בלוטו שיהיה לך טוב. אין לך דרך להוכיח לוגית. האם אתה יכול להוכיח לי שכל מי שיקח את הכדור הזה יהיה לו טוב? אתה לא יכול להוכיח. עכשיו, מה זה אומר שאתה לא יכול להוכיח? זה אומר שהפתרון הזה לא מחויב. זה אומר שיש אנשים שזה לא יעבוד להם, ואינם זה עובד למישהו, זה לא יעבוד לו ב-100%. טוב. וזה חוץ מזה שאתה גם תלוי במשהו עכשיו. חוץ מזה שאתה גם הופך להיות תלוי במשהו. מה קורה אם תפסיק לקחת את הכדור באותו יום אתה מכני, אתה עוד יותר גרוע מקודם. לא רק שזה לא פתר את הבעיה, עכשיו אתה נהיית תלוי במשהו. את לא מכירה את זה, זה בדיוק כמו בדת. נגיד, שלא רוצים לתת לך השכלה, כי רוצים שכל המדינה יצטרך לבוא לרב. עכשיו, נגיד לדוגמה, נגיד נותנים לך כדורים. אז מה זה אומר? שעכשיו אתה חייב לקחת כדורים כל יום. אז מה זה אומר? כאילו, מה ההיגיון בזה? למה לא לפתור את הבעיה עצמה הפנימית? אולי אפשר. עכשיו, יש משהו שאני בטוח שהוא נכון. אני בטוח ב-100%, לא ב-99, 100%. אני אמר שזה נכון, השכל, אפשר להוכיח. אולי השכל טועה יכול להיות, אבל זה נושא אחר. אבל ב-100% שמי שיחשוב בצורה מסוימת,
שיעשה את התהליך שהוא מטיל ספק ומחויב ואפשרי בכל הסיפור הזה, 100% שנפטר לבעיה. 100% ולא משנה מה הבעיה. אבל אתה לא חושב... בין אם היא פיזית, בין אם היא נפשית, בין אם היא כזאת, בין אם היא כזאת. אתה לא חושב שיש... יכול להיות... יש איזשהו הרכב נניח, איזשהו הרכב כימי. תגידי לי משהו, כשאני פתרתי את הדברות שלי... שנייה, שהוא נותן לך את הרקע, אבל שהוא נותן לך את האפשרות לחשוב בצורה מסוימת. לא. לא? לא, אני אסביר לך גם מה הבעיה בזה. קודם כל עובדתית, אני עצמי, כשאני פתרתי את הדברות של עצמי, אני לקחתי כדורים לפני כן. לפחות לפי הסיפור שלי, לקחתי כדורים, התהליך שלי תלוי בכדורים, מה קשור כדורים בכלל? רע לך, תפתור, מה קשור כדורים? עכשיו... אתה. אז זה הוכחה שלא צריך את הכדורים. אתה. תראי, תקשיב, שאם ביום שלישי בשעה 2 בצהריים היה לי הכי רע בעולם. הכי רע בעולם. ולמזלי הגרוע, היה לי גם רע ביום שני לפני כן, כל הימים לפני כן, ופתאום הבנתי משהו ונהיה לי טוב. אז מה השתנה? איזה כדורים לקחתי? איזה חומרים נוצרו? שום חומרים לא נוצרו. משהו הבנתי ספציפי, מה משהו ספציפי זה עשה לי טוב? מה אכפת לי? מה קשור חומרים? תקחי בן אדם שמרגיש רע. מרגיש רע, בסדר? רע, מרגיש רע, מדוכה, מיואש, לא יודע מה. והוא מבין משהו, הוא מבין פה בתהליך קוגניטיבי, מבין משהו, והוא פתאום מרגיש טוב. איפה בדיוק הוא לקח, איפה בדיוק עלה לו סרוטונין וזה, איפה זה עלה? יכול להיות שעכשיו, כשאתה תבדוק, אתה תראה שיש לו יותר חומרים מסוים במוח, אבל זה בגלל ההבנה. מה שהוא הבין זה שעשה את החומר, אבל יפה, אבל... כמו ספורט שמעלה לך, אוקיי. ספורט גם לא מעלה, מעלה, נניח מעלה. אני מסביר עוד פעם, האם בן אדם שעושה ספורט מחייב שיהיה לו מצב רוח? לא, הוא חייב מהם שיעשה ספורט ואחרי בסוף הספורט ילך להתאבד. מרוב שהוא בדיכאון, הוא יכול לעשות ספורט ולא בדיכאון, ובסוף זה לא קשור. תראה, יש משהו שהוא מחויב ב-100%. עוד פעם, אם אתה עושה ספורט, לא, זה יכול לעלות לך בגוף איזה חומר נגיד? סרוטונין נגיד. אני אומר לך את הסרוטונין נגיד, אבל האם זה מחייב את זה שיהיה לך מצב רוח? לא, אתה יכול לעשות ספורט ולהישאר בדיכאון. ואם זה דיכאון מאוד עמוק, לא משנה כמה ספורט אתה עושה, אתה תהיה בדיכאון. ולפעמים הדיכאון כל כך גדול שגם אליך חשק לעשות ספורט. לפעמים הדיכאון כל כך גדול שגם אתה עושה ספורט, זה לא יעבוד לך. זה לא מחויב, זה נכון שלפעמים כשאתה עושה ספורט זה עוזר לך. אבל אפשר להגיד את זה לכל דבר, שלפעמים הדיכאון כל כך קשה שאתה... רגע, תני לי לסיים רגע את המשפט. זה נכון שלפעמים כשאתה עושה ספורט זה עוזר לך. למה זה עוזר לך? אפשר למציא סיבות למה זה עוזר לך. עכשיו, אבל האם זה מחויב שאם תעשה ספורט שזה יפתור לך את הבעיה של הדיכאון? לא. האם זה נכון עובדתית שבן אדם יכול לעשות ספורט ולהיות בדיכאון תוך כדי כן? לעומת זאת, אני מסביר לך משהו אחר. שמי שעושה את התהליך השכלי של ההבנה, ההבנה היא זו שפותרת את הבעיה. כן, אבל אתה יודע גם... וההבנה לא שינתה שום דבר ברכי... עכשיו, זה נכון שאחרי שהוא הבין... אבל זה לא, זה גם מדויק. רגע, זה נכון שאחרי שהוא הבין ונהיה לו מצב רוח, עכשיו אתה יכול לבדוק ולראות שבראש לא יש יותר סרוטונין נגיד. זה גם אפשרי. אבל מה גרם לזה? אבל מה גרם לזה? הסרוטונין? או זה שהוא הבין יצר את הסרוטונין? מה גרם למה? כן, אבל אתה יודע, אפשר גם להגיד שבן אדם מנסה להבין, וזה לא עובד, ואז אפשר להגיד, טוב, אז הוא לא עושה את זה כמו שצריך. עוד פעם, עוד פעם. בן אדם מנסה להבין, אוקיי? מבחינה קוגניטיבית, אוקיי? להבין ולהפנים וכו' וכו'. והוא לא מצליח, ואז אפשר להגיד, טוב, הוא לא עשה את זה כמו שצריך, אבל יכול להיות... מי יכול להגיד שהוא לא עשה את זה כמו שצריך? מישהו. לא, אני לא יודע. יכול להגיד שהוא לא עשה את זה כמו שצריך. מה זאת אומרת? מה הכוונה? לא עבד כמו שצריך, לא הלך בדרך הנכונה. אבל אפשר להסביר. לא הסתכל במפה. רגע. כשאתה נגיד, אומרים לך, אם תאמין באלוהים... רגע, אבל לא נתתי לסיים. ויכול להיות ש... רגע, אבל לא הבנתי את המשפט. למה לסיים? עוד לא הבנתי את המשפט הקודם. אבל עוד לא הבנתי את המשפט הקודם. אבל צריך ללכת ביחד. אבל עוד לא הבנתי את ההתחלה של המשפט. תסביר את ההתחלה. אוקיי. אם בן אדם מנסה להבין ולא מבין, אפשר להגיד לו? אפשר לומר שהוא לא עשה, הוא לא הלך בדרך הנכונה. איזה דרך נכונה? מה זאת אומרת? מי יגיד לו? בדרך הקוגניטיבית הנכונה. נניח, בשיטה שלך, סתם דוגמה. אבל זה לא נכון. למה לא? אני אסביר לך למה זה לא נכון. למה לא? כי אם אתה נגיד, אמרו לך, אם תאמין באלוהים, הוא ירפא אותך. אז אתה אומר, אני מאמין, והוא לא מרפא אותך. אומר לך, לא האמנת טוב. אתה שואל, מה לא האמנתי טוב? מה לא עשיתי בדיוק? אומר לך, לא האמנת טוב. צריך להאמין עוד קצת. אבל מה? מה לעשות? לא יודע. אבל אם מישהו אומר לי, אני רוצה לעשות את השיטה שלך, וזה לא מצליח לו. אני לא אומר לו, טוב, לא עשית טוב. אני אומר לו, אני אגיד לך מה לא עשית טוב. אני אומר לו גם מה הוא לא עשה טוב. זה לא שאני... לא, אני לא מדברת על זה. אני מדברת שיכול להיות שהבן אדם הזה, בגלל... לא, זה לא יכול להיות, זה ב-100%. תביני משהו, מה שאני אומר, זה נכון ב-100%. מה לעשות? אבל
יש, זה דברים שמחייבים להיות נכונים. זה מחויב המציאות שאם בן אדם ישאל את עצמו למה אני רוצה, נגיד, מחויב המציאות שהוא יגיע להן ללא יודע, ואז לא יהיה לו בעיה, זה מחויב, מה לעשות? כן, אבל אתה אומר, אפשר לומר, שאני חושבת שאתה אומר, נראה לי שזה נכון, שהקוגניציה שולטת על הכל. נכון. נכון? נכון. וזה לא נכון. הקוגניציה לא שולטת על הכל. מספיק חומר אחד, שתי חומרים, והקוגניציה שלך מתערערת. אבל זה לא נכון. מי החליט? כי את החלטת. יש להם השכל מוגבל, הם לא חכמים כל כך. כשחוקרים עושים מחקר, אל תשמחי יותר מדי על המחקר. אם תיקח סם עכשיו, אפשר להגיד את זה. שאלה בתוך התודעה שלך? אותו דבר, 100%. יאללה, בוא נעשה. אבל לא רוצה. אתה יכול לעשות הרבה דברים, גם אם אני אחתוך לעצמי את האצבעות, אני ארגיש אותו דבר, אבל אני לא רוצה, אבל זה לא בהכרח, אליעד, זה לא בהכרח, זה לא... אני אגיד לך למה אני לא מסכימה. את לא מסכימה מסיבה פשוטה, כי זה לא עבד לך עדיין מה שאני מציעה, ובאופן יחסי גם דברים אחרים לא עבדו לך כל כך, כי הם עובדים, ולכתחיל אליי לא מדברים. לא, לא. מה לא? כי אני חושבת שלא הכל מתחיל ונגמר בקוגניציה, ממש לא. אנחנו בנויים הרבה יותר מדברים גם נוספים. שהם נותנים את הכוח לקוגניציה. אני מבין שזה מה שאת אומרת. עכשיו רציתי להסביר עוד משהו. עכשיו, בן אדם יכול להגיד, אולי אם אני אקח כדורים, אז יהיה לי מצב רוח, ואז אני אוכל להבין יותר טוב את מה שאתה אומר. נכון, גם יש טענה כזאת. יש טענה שאומרת, נגיד בן אדם יגיד שהוא בדיכאון. אבל לא רק כדורים, דברת בכלל, לא רק כדורים. לא רק כדורים פסיכיאטריים, זה חומר שחסר בגוף. יש טענה שאומרת, אני רגע רוצה להסביר, יש טענה שאומרת, אם רע לך, אתה אומר, אולי אני אקח כדורים. ואז אני ארגיש יותר טוב. רק כשאני ארגיש יותר טוב, אז אני אוכל ללמוד בצורה רגועה להבין את הדברים האלה. אוקיי, אבל זה לא נכון. זה לא האמת. כי האמת היא שאם אתה תיקח כדורים ויהיה לך מצב רוח, ותוך כדי שיש לך מצב רוח, אתה תפתח את הספר ותקרא מה לעשות כשאין לך מצב רוח, אתה לא תבין את הספר, אתה תבין אותו פחות טוב. הדבר הכי טוב בעולם להבין את הספר מה לעשות כשאין לך מצב רוח, זה כשאין לך מצב רוח. זה הכי טוב. זאת אומרת, אם אתה באמת רוצה להבין את הספר, אני עכשיו מסביר משהו. יש ספר, נגיד. טוב, הנה ספר. ספר שקט נפשי, את רואה? תקשיבי. עכשיו, הספר הזה, אני מסביר משהו ספציפי. הספר הזה, באופן ספציפי, הדרך הכי טובה להבין אותו, זה כשאתה בדיכאון. הכי טובה להבין אותו. עכשיו, אם נגיד אתה קורא, נגיד אתה בדיכאון, ואת אומר, אני עכשיו אקרא את הספר, זה יעזור לי. ואז אתה אומר, טוב, אני אקח איזה כדור, שאני אוכל להירגע ואז אני אוכל לקרוא את הספר, זה לא נכון. אבל בבית מסוים אתה יכול להגיד כן, אבל עכשיו אני לפחות יכול לקרוא את הספר, כי אם הייתי בדיכאון אני לא יכול לפתוח אותו בכלל. מבין את התירוץ, אבל זה לא האמת. כי אם אתה תהיה מסוגל להכריח את עצמך לקרוא את הספר כשאתה בדיכאון, אתה תבין אותו הרבה יותר טוב מאשר כשתקרא אותו כשאתה במצב רוח. למה? כי כשאתה קורא בדיכאון, אתה קורא את הספר, הוא מדבר אליך לעכשיו. כשאתה יצאת מהדיכאון ואתה קורא את הספר, הוא מדבר אליך ממקודם. אתה אומר, אני עכשיו רוצה, עכשיו רע לי, מה עכשיו הפתרון? לא מה הפתרון הבא שאתה קודם. ובחזרה לעניין. עכשיו, דבר נוסף, לא, כי זה חשוב להסביר את זה. יש אנשים שחושבים, אני אקח כדור, אני ארגיש טוב, ואז אני אלמד. זה תירוץ נחמד, אבל מצד האמת... יש כאלה שעובד עליהם. יש. אני מכיר הרבה אנשים שעושים הרבה דברים וזה עובד להם. אבל האם באמת זה עובד להם? כן, אז כנראה שזה עובד להם. אוקיי. אתה יודע, יש. אל תחפשי מה האינטרס הסמוי שלך בעניין. היי, אני לא... אני רק רוצה להבין דברים יותר, בוא נגיד... אני באופן אישי לא קשור בכלל. אני אומר לך דבר אחד. לא קשור לזה עם פסיכיאטרים או משהו. אם כדורים עזרו לך פעם, לי לא עזר אף פעם, אוקיי? אבל אם כדורים עזרו לך פעם או למישהו... אני רוצה להגיד לך זה רק שכדורים... בגלל, זה רק בגלל שהוא אף פעם לא באמת צריך להגיד שם. בסדר, אני רק רוצה להגיד לך שניסיתי. רגע, שמעת מה אמרתי? כן, אבל... רגע, מה אמרתי? שנייה, אני רק רוצה להגיד לך שאני ניסיתי, וזה לא עזר, ואני לא לוקחת כדורים, ואני לא מדברת ספציפית על כדורים פסיכיאטריים, מדברת בכלל... על חומרים? אני מדברת על חומרים בכלל, ואני מדברת על זה שאנחנו לא כולנו בנויים, לדעתי,
הכל בנוי מהקוגניציה, זה מה שאני חושבת. אוקיי, לדעתך. יש דברים נכון, רק לדעתי, רק לדעתי. עכשיו אני רוצה להסביר עוד דבר. כדורים פסיכיאטריים ופתרונות כאלה ואחרים יכולים לעזור לבן אדם. זה משהו לתוך הזה. סתם. נניח שתעשי את זה, מה יקרה? בוא נראה איזה תודעת אתה תהיה. מה יקרה? אולי אתה תהיה ליד אחר. לא, אבל בוא עכשיו בשביל לצורך העניין, כדי לבדוק את העניין, אולי לצורך העניין אני צריך למות כדי להוכיח לך שאני לא מפחד למות. מה דעתך? לא. בוא נלך עד הסוף, אולי אני גם צריך לקפוץ לאש כדי להוכיח לך שלא אכפת לי לקפוץ לאש. בוא נשאר בתוך הנושא הזה, שתיקח איזשהו משהו סם או תרופה. אתה לא צריך. ואז תישאר במודעה שלך. אבל יש הוכחה אחרת. ההוכחה היא שעד היום... יש הוכחה אחרת, בתי משוגעים. לא, יש הוכחה אחרת. להשתגעו לגמרי. יש הוכחה אחרת. עובדה שעד היום לא באתי אליך לבקש ממך עצה, נכון? סמים. אתה לא מתייחס אבל לעניין הזה. תן לי, נכון, לא מתייחס. אתה צודק, לא מתייחס. אתה לא מתייחס אליו. תכף נתייחס אליו. בוא נעשה ניסיון, כי זה סותר את כל מה שאמרת. תגיד לי, כל מה שאני אומר זה בולשיט, אל תאמין לי, סע לשלום. לא, זה לא נכון. מה אכפת לי? מה, אתה תגיד לי מה לעשות? אם מה שאני אומר זה נכון. למה אתה במגננה עכשיו? בוא נתייחס לעניין. אני במגננה. בוא תיקח כדור, ונראה שאתה נשאר באותו דבר. אני אסביר לך למה אני במגננה. אני אסביר לך. קודם כל אני במגננה, כי אני מבלף אותך, ואתה הולך לחשוף את הבלוף, אז אני במגננה. יפה. היית אני מחתיים את הפנים. אבל עדיין לא סיפקת אותי. עדיין. מה שיספק אותי. אני אסביר לך משהו. ההוכחה הכי טובה. אתה לא מבין משהו, אתה לא מבין משהו בכלל. תקשיב, הפתרון שאני מציע הוא לא פתרון שאתה גם יכול לראות אותו כלפי חוץ. עצם זה שאני מדבר איתך עכשיו זו הוכחה שאני בדיכאון. עצם זה שאני מדבר איתך עכשיו זה אומר שיש לי רצון. אם יש לי רצון זה אומר שיש לי חיסרון. אז זה כבר הוכחה שכל מה שאני מלמד לא נכון, כי הנה, אני מדבר איתך, יש לי חיסרון. הפתרון שאני מציע הוא פתרון שקבור עמוק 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 בפנים, שאתה לא רואה אותו בפועל. אם עכשיו נגיד אני אשתה איזה סם, נגיד אני עכשיו אשתה סם, ואני אתחיל להתנהג אחרת, מה אתה יכול לדעת איך אני בתוך תוכי מרגיש? מה אתה יודע בכלל? ברמה ההתנהגותית החיצונית, מה הוא אומר? הוא אומר, אם נגיד עכשיו אני נגיד אקח ואשתה ואני אתחיל נגיד לכעוס, נניח לכעוס, הוא אומר, הנה אתה רואה? לקחת את הסם, התחלת לכעוס, אתה לא רגוע, אתה רואה, הסם שיגע אותך. אבל מה האמת? שלא צריך בשביל זה להוכיח שמה שאני אומר זה לא נכון. יש עוד הוכחה שמה שאני אומר זה לא נכון. איזה שאני מדבר עכשיו, זה מה שיש לי רצונות. אם יש לי רצונות, זה מה שיש לי חסרונות, זה כבר הוכחה. לא צריך לקחת סמים בשביל זה. אלא מה אני טוען? שיש משהו עמוק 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 בפנים, שאתה לא רואה אותו ביום יום. שגם אם אני ארצה רצונות, בתוך תוכי אני לא רוצה אותם. ולכן גם אני אקח סם, אני נג אחרת, השאלה איך בתוך תוכי עמוק עמוק אני חווה את זה. ואת זה אתה לא יכול לראות בעיניים, זה לא משהו שאתה יכול להגיד, הנה ראיתי. לא רואים את זה בעין. אבל עדיין זה משפיע את על האוטפוט שלך. לא. אתה לא מרוכז. אתה לא מרוכז. בעיניך, תראה, זה ברור שהאוטפוט החיצוני יש שונה. אם עכשיו לדוגמה נגיד, ירד לי דם, אני אלך לשים פלסטר, אתה רואה? אז זה השפיע עליך, ירד לך דם, שם את הפלסטר. נכון, ברור שזה השפיע על האוטפוט החיצוני שלי, זה ברור. אם אני נגיד עכשיו, נגיד, אקח משהו שיגרום לי להירדם, אז אני ארדם. ברור שזה ישפיע על האוטפוט החיצוני שלי. זה ברור. השאלה, איך בתודעה שלי הפנימית חוויתי את זה, זאת השאלה. זאת אבל השאלה. אבל גם אתה בעצמך... זאת השאלה. אתה אומרת, עוד פעם, זה נכון שאם אני לא אוכל, אני אהיה חולה. זה נכון. אם אני לא אשתה, אני אצמא. זה נכון. אבל זה נכון. איך אתה יכול להגיד בוודאות שלא עשית את זה? איך? מה את יודעת מה עשיתי ולא עשיתי? את עשית סמים? עשיתי הכל. מה את עשך? אחר כך שמעו את זה בבחירות, אה, הוא אמר, והביאו את הוויגר. איך אתה יכול להגיד? טוב, זה אני מקשיש מראש. אנחנו בהפכים. אני אסביר לך, אני אסביר לך. אני לא מבינה את זה. האמת שלא עשיתי. טוב, אתה צודק, לא עשיתי, נכון. הלאה. אני מסביר, אנחנו לא ממהרים, נכון? אני מסביר. מסביר, אנחנו רגוע, נסביר, נעבור על כל העניינים. קודם כל, אני עכשיו נתתי פה הבנה מסוימת, אוקיי? ברמת העיקרון, אם אתה מחפש ברמה החיצונית, כל פעולה שאני עושה, היא לכאורה מעידה על כך שמה שאני אומר זה לא נכון. כל פעולה, את זה שאני מדבר, זה חיסרון. אתה נושם, למה אתה נושם? חיסרון. חיסרון, לא פתרת את הסיפור. לא צריך כאילו הרבה איזה. זה כמו נגיד, בוא נעשה ניסוי. אם לא יהיה לך חמצן לנשום, בוא נראה מה יקרה. אם לא יהיה לי חמצן לנשום, אני אחנק, אני
יכול להיות שאני אבחר להיאבק או משהו כזה, זה נכון. אבל מה עבר לי בראש, בתת מודע, באופן מודע? כאילו, בתת מודע שהוא, שאני מודע עליו, האם כאשר, נגיד, נשרפתי באש, נגיד, ותוך כדי שנשרפתי באש, נגיד, צעקתי, ונגיד, רציתי לצאת החוצה, מה עמוק עמוק עמוק, האם זכרתי שאין הבדל או לא זכרתי שאין הבדל? האם חוויתי שאני בוחר את הרצון הזה או לא חוויתי שאני בוחר את הרצון הזה? מה חוויתי עמוק? עכשיו, זה אתה לא יכול לדעת. אין לך דרך לדעת מה חוויתי עמוק בתוכי. עכשיו, אם היה לך דרך לדעת מה אני חווה עמוק בתוכי, אתה יכול, יכולת גם עכשיו לדעת את זה, אתה לא צריך בשביל זה לעשות טסטים. למה אין דרך לדעת? אני מסביר לך, כי אתה מניח שהפנימי משתקף בחיצוני. אתה מניח שאם בן אדם חושב שהכל בסדר, אז זה חייב להשתקף בחיצוני, נכון? לא. אבל זה לא נכון. כי זה לא נכון. כי אם אתה חושב שהכל בסדר, זה לא יכול להשתקף בחיצוני. כי אם באמת הכל היה בסדר, גם לא היית יודע שאתה פה בכלל. כי אם הכל מושלם, אז אין שניים, אז אין הבדל. אז אתה לא יכול... עצם זה שאני אפילו אומר את המילה אני, זה כבר הוכחה שאני לא... זה לכאורה הוכחה שאני לא באמת חושב שהכל אחד. אבל זה לא נכון. אתה מבין מה אני אומר? כן. מה אתה מבין? בעצם מה שאתה אומר, יש את ההבדל... יש את ההבדל בין החיצוני, בין המציאות החיצונית ובין מה שאתה פולט באוטפוט ובין איך שהדברים מתברשים אצלך... עמוק, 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 עמוק בפנים. זה ברור, אבל בוא נגיד שאתה חודשיים על סמים, דוחפים לך חודשיים סמים, התת מודע שלך לא ישתנה, העמוק העמוק הזה לא ישתנה? לא. זה כל כך עמוק שזה לא יכול להשתנות. ואתה תדע לחזור לתוך העמוק הזה? כי הרי התת מודע... לא צריך לחזור אליו, אתה שם. יש כל הזמן סביבה. שמעי, אתה שמעת אמרתי? אתה לא צריך לחזור אליו, אתה שם. כל מה שקורה אתה שם. אתה לא צריך לחזור אליו, זה כמו, אתה תוכל לחזור להיות אתה? כן, אתה תמיד אתה. תראה, זה תלוי כשבן אדם אומר אני, למה הוא מתכוון. אם כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לחיצוני, אז אתה אומר, רגע, אם עכשיו נגיד, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה תיקח סם, ועכשיו הסם הזה נגיד יגרום לך להתחיל לדמיין מפלצות. רוב האנשים ילחצו. למה רוב האנשים ילחצו? כי מפלצות מלחיץ אותם, אוקיי? עכשיו, אני מניח... שאם אני אראה מפלצת, גם יכול להיות שאני אלחץ, אוקיי? אבל זה ברמה החיצונית, כי אני עכשיו במוד של משחק, כמו שיש מודים כאלה, מוד משחק, מוד... יש מוד משחק שאומר, אתה רואה, אריה תברח, במוד כזה. ולעומת זאת, אם נגיד עכשיו אני אראה במקום שיש אריות, נגידו, אין ברירה, אתה חייב להישאר פה, אז ברוח אפשר את המוד לשנות אותו למצב של, אוקיי, אז יש אריות, אז תוותר על איזה כמה רצונות ולא אכפת לך שיש אריות. עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. אני גם אסביר מה... אני רוצה להסביר פה עוד משהו מסוים. אני קודם התחלתי להגיד שכדורים יכולים לעזור רק לבן אדם שלא באמת סובל. אני אסביר למה אני מתכוון. עכשיו יקפצו כל הילד, אני אגיד, כן, אני סבלתי, אתה לא יודע מה זה סבלתי, אני סבלתי, בסדר, סבלת נכון, אתה צודק, סבלת, הכל נכון. עכשיו בואו נתקדם בשיחה. בעיקרון, לא, אין טעם להתווכח, כל אחד חושב שהוא הכי סבל, אמרו לו, אתה צודק בזה. עכשיו בוא נתקדם בשיחה. למה, מה ההוכחה הלוגית, הוכחה, שכדורים יכולים לפתור בעיה רק למי שלא באמת סובל? זה לא הכל לוגיקה. בעינייך, כי את לא מבינה את הלוגיקה, זאת אומרת שלא הכל לוגיקה. לא, אוקיי, לא. אני אומר לך, מטפחת פותרת לך את כל הבעיות. מטפחת של, נחזור בתשובה, וזהו. מה זה לא הכל לוגיקה? אתה מדבר עם בן אדם דתי, אומר לך, זה לא הכל שכל. יש מעל השכל, אז לך תהיה, לך תהיה דתייה, תאמין לי באלוהים, וזה. זה לא הכל לוגיקה. נכון. לא, לא, לא. זה גם מה שאתה אומר. טוב, טוב, נניח. בוא נתקדם בתיאוריה שלי. מה? זה מה שאתה אומר גם, מה? בסדר, נו, שיגיד. זה לא מה שאני אומר, זה מה שאמרתי וחזרתי מלפני 30 שנים. סתם, עכשיו בוא נתקדם. זה דברים אחרים, זה משהו שונה. בוא נתקדם. למה כדורים? למה כדורים פסיכיאטרים יכולים לעזור רק למישהו שלא באמת סובל או שלא סובל הרבה? אני אסביר למה. יש בסבל הרבה רמות של סבל. No. יש סבל שנוצר בגלל זיכרונות. ריכוז טוב טוב. יש סבל שנוצר בגלל זיכרונות.
יש סבל שנוצר בגלל ידיעות. אני יודע משהו שזה עושה לי רע. יש סבל שנוצר בגלל דמיון לטווח רחוק. אני מדמיין דברים רעים שיכולים לקרות לי, אני מרגיש רע. יש סבל שנוצר בגלל חושים. אני מרגיש משהו, זה עושה לי רע. יש כל מיני סוגים של סבל. עכשיו, אם הסבל שלך הוא חיצוני, אז כדור פסיכיאטרי יכול לעזור לך. אם לדוגמה נגיד בן אדם נגיד רעב, הסבל שלו מזה שהוא רעב, תוכל, יפתח את הבעיה. אם נגיד אתה סובל מזה שאין לך כסף, קח כסף, פתרנו את הבעיה, אוקיי? אם נגיד אתה סובל מזה שאתה מדמיין דברים מסוימים, ניתן לך חומר שלא תדמיין דברים מסוימים ואז לא תהיה לך בעיה. השאלה היא מה קורה אם הסבל כל כך עמוק בפנים, יש סבל מסוים שהוא כל כך עמוק בפנים, עמוק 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 בפנים אתה סובל, סבל חזק בחוזק הכי גדול שאפשר, אפילו בחוזקים, כי יש גם בזה רמות, סבל כל כך גדול שלא משנה מה קורה לך אתה סובל. אבל יש רמה של סבל, נגיד שבן אדם זוכר דברים מהעבר. וזה עכשיו, אם תתרכזי, זה יחבר לך את כל, זה יענה לך לכמה שאלות. יש סבל, לדוגמה, נגיד, שנובע מזיכרונות מהעבר. עכשיו, אם נגיד בן אדם, נגיד, יעשה תאונה, נגיד שבן אדם, נגיד, לפני 10 שנים, אנסו אותו, בסדר? הוא סובל מזה. בוא נגיד שהוא עשה תאונת דרכים ונדפק לו זיכרון. הוא שכח את הזיכרון לטווח רחוק. הוא עדיין יסבול מזה שהוא פגעו בו בעבר? לא. לא, יפה. בעיות כאלה, אתה יכול לפתור בצורה כימית. בעוד כאלה אתה יכול לפתור בצורה כימית. סליחה, אני אדייק. בעוד כאלה אתה יכול לפתור גם בצורה כימית. אפשר לפתור בבלי כימית, אבל גם בצורה כימית. מה זה אומר? זה אומר שאם נגיד אנחנו נבודד בראש לא איך הוא זוכר, ניתן לזה חומר מסוים, הוא נגיד לא יזכור ולא תהיה בעיה. זיכרון עצמו זה כימיה. בסדר, נגיד, נניח. מה נגיד, נגיד? תלוי איזה רמה של זיכרון, איזה סייף זיכרון. אבל זיכרון עצמו זה כימיה. תלוי איזה זיכרון, לא משנה, יש גם בזיכרון, יש כל מיני רמות. אז בוא נניח, נגיד, שניתן לו כדור, הוא ישכח את מה שהיה, ואז לא יהיה לו רע. זה נכון. השאלה היא מה קורה אם בן אדם כל כך רע לו, עד כדי כך שרע לו בכל מקרה. יש מצב, כשבן אדם מגיע למצב שהוא כל כך רע לו, שנגיד רע לו בעצם זה שהוא קיים. בעצם שהוא מרגיש שהוא קיים, זה כבר עושה לו רע. שום כדור בעולם לא יכול לפתור לך את זה. למה? כי זה לא תלוי במה שאתה זוכר. זה לא תלוי במה שאתה יודע. זה לא תלוי במה שקורה לך. זה לא תלוי בכלום. זה נגיד סבל שאין גדול ממנו, ושום כדור בעולם לא יכול לפתור אותו. עוד פעם, אם אתה נגיד לוקח סמים, אתה לוקח תרופות, זה יכול לשנות לך את תפיסת המציאות. אם נגיד בן אדם נגיד, רע לו מזה שאין לו כסף נניח, והוא ייקח כדור והכדור ייתן לו תחושה שיש לו. הוא נגיד ישן סמים ואז הוא ירגיש שיש לו, זה פתר לו את הבעיה. אבל זה בגלל שהבעיה שלו לא הייתה מספיק עמוקה, זה בגלל שהיה לו בעיה רק בגלל שאין לו. אבל מה קורה אם בן אדם מרגיש כל כך רע, שהוא אומר גם יש לי וגם אם אין לי רע לי. במקרה כזה הסם לא יעזור לו. ומה שאני מציע זה פתרון שיכול לעזור גם לבעיה הכי קשה. זה יכול לעזור לכל הבעיות בדרך וגם לבעיה הכי קשה. אז נראה לי, פתה עם שילוב כדור, זה משהו הכי טוב. לא. זה כמו להגיד שמש בשילוב בפנס, זה הכי טוב. לא, אם יש שמש לא צריך את הפנס. אם יש את הפנס, אולי צריך את השמש. אוקיי. אני מסביר. עכשיו, למה הרבה פעמים, אתה הבנת אותי? מה אתה הבנת? כאילו, יש שתי סוגים של רע. יש רע חיצוני, ויש שתמיד בכל מיני גורמים, דמיונות, ויוצא בזה, ויש רע פנימי. זה כאילו רע שבכל מקרה עליו. הוא תלוי ב... תחושת חיסרון דיפולטית. עברת מחדל, יש לך תחושת חיסרון. אז זה לכולם יש. שהגעת למדרגה כל כך גבוהה ש... לכולם יש. עצם הקיום שלנו של תחושת חיסרון. שפה, ואת זה איך פותרים? אין לו איך לפתור את זה במשחק. מה יש לך, תגידי לי? מה? אני חושבת ככה. אז תגיד, אני חושבת ככה. אני חושבת שכל עוד אתה מתקיים ואתה משחק, אז תמיד תהיה תחושת חיסרון. זה מה שאת אומרת. נכון. יפה, אני מרשש פתרון. בוא נגיד שקרתה לך תאונה. רגע, שנייה, תמשיך אתה תסביר. אז לגבי הרע החיצוני, תלוי בכל מיני צורות, מצבים, אז זה יכול להיות... יכול להיות. יכול להיות פתרון תרופתי או... או חיצוני. פתרון חיצוני כזה או... לדוגמה. נגיד בן אדם נמצא בכלא ורע לו, כי הוא בכלא, אז אומרים להם, נוציא אותך מהכלא, לא יהיה לך רע. פתרנו את הבעיה. אבל הרע
הרע השורשי, הרע שלא תלוי במצב חיצוני כזה או אחר, אז את זה כבר כל הפתרונות האלו לא פותרים, כי שבכל מקרה גם כן יהיה לו רע. אז מה, גם מחוץ לכלא זה רע. השאלה היא עד כמה הרע תלוי בחיצוני. ככל שהוא יותר תלוי בחיצוני, ככה חיצוני יותר יכול לפתור אותו. על ידי שיתנו לך משהו, על ידי שישנו את המציאות החיצונית שלך. אם נגיד חם לך ורע לך, מדליקים לך מזגן, לא רע לך. והנה, אתה רואה, מדליקים מזגן, לא רע לי, אבל אם הרע הזה הוא מאוד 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 עמוק, אז גם מדליקו לך את המזגן, עדיין יהיה לך רע. עכשיו, מה הסיבה שיש אנשים שלוקחים כדורים פסיכיאטרים וזה לא עוזר להם? בגלל שהרע, יש תחושת רע. עכשיו, הרע היא בהרבה רמות. אז ככל שהרע הוא יותר עמוק, ככה הכדור הפסיכיאטרי פחות עוזר. אם הרע הוא נובע מעצם הקיום, אם הרע נובע מעצם זה שאתה מרגיש נגיד ריקנות בחיים, נגיד הרע נובע מזה שאתה רוצה שלמות ואין לך, שזה רע מאוד בסיסי. זה כאילו רצונות מאוד בסיסיים, מאוד עמוקים, נגיד אני רוצה שלמות ואין לי שלמות. אני רוצה להרגיש שאני מלך ואין לי איזה נגיד. לא, זה דברים כאלה שזה דברים מאוד בסיסיים, אז הכדור פחות יכול לעזור לך, כי כדור יכול לשנות לך דברים בחוץ. אבל יש דברים רכיבים בסיסיים שאם רע לך בגללם, הכדור לא יכול לפתור לך. ולכן, הרבה פעמים הכדור פותר לך את זה באופן חלקי. למה? כי את החלק החיצוני של הבעיה הוא פתר, את החלק הפנימי הוא לא פתר. אבל, אחרי כל התיאוריות והסיפורים והענייניהם, מה שאני מסביר זה פותר ב-100% את כל הבעיה מהנקודה הראשונה עד האחרונה. אם בן אדם חוקר, לדוגמה, את הרצון, את הידיעות, את הדברים האלה, והוא נכנס פנימה, כל הבעיות נפתרות מכל הסוגים. בכל הרמות, בכל הרבדים, בכל ההקשרים, בכל העניינים. רבי נחמן הסביר כל הצרות והאיסורים והגלות אינו אלא לפי ערך חסרון הדעת. זה רק לפי כמה דעת חסר לך, ואפילו בנים, פרנסה או בריאות הגוף, אפילו אם בן אדם אומר לי כי הוא לא בריא פיזית, זה מה שבאמת הבעיה, זה לא בריאות הפיזית, מה שבאמת הבעיה פשוט חסר לך דעת. אם היית יודע את מה שצריך לדעת, לא מפריע לך שאתה חולה פיזית. עכשיו, זה לכאורה, זה נגד כל עולם הרפואה, זה נגד כל החושים, זה נגד... אז מה אם זה נגד? זה לא נכון. אני לא חושבת שזה נגד, אני חושבת שזה בנוסף ל... אני עדיין לא חושבת ש... את אומרת בנוסף ל... אני עדיין לא חושבת ש... קודם כל, אני לא מסכים איתך. קודם כל, לא מסכים איתך. מה אני חושבת? אבל אני רק רוצה להגיד, בציטוט, קודם כל, אני בשם עצמי לא מסכים. אבל אני רוצה להגיד לך בציטוט, שברבי נחמן הוא אומר, כל החסרונות שיש לאדם, הן פרנסה או בנים או בריאות הגוף, וכל שאר החסרונות, כל החסרונות, כל מה שיכול להיות חסר לך, הכל זה בחסרון הדעת. הכל זה בגלל שחסר לך דעת. זה באמת השלם בדעת שיש לו חיסרון, באמת החיסרון זה לא כלום. וגם כעס ואכזריות זה בגלל חיסרון הדעת, וגם בן אדם חולה זה בגלל חיסרון הדעת. ואם אין לי פה, לא זוכר איפה זה כתוב, יש פה עוד מקומות שהוא אומר, יש שני סוגי איסורים. יש איסורים בגוף, ויש איסורים מחוץ לגוף. הוא אומר, איסורים מחוץ לגוף, מה זה איסורים מחוץ לגוף? נגיד צוחקים עליי, זה מחוץ לגוף. אז הוא אומר, איסורים מחוץ לגוף זה ברור שזה לא בעיה לפתור. אומר, אבל אפילו איסורים בגוף, אפילו אם פיזית כואב לך, אם יש לך מספיק דעת, אתה יכול לפתור גם את האיסורים שבגוף. עכשיו, זה דבר שהוא נגד החושים של היום יום. להגיד למישהו, תקשיב, אם אתה רעב, אתה יודע מה, למה בעיה, יש לך בעיה, לא בגלל שאתה רעב, בגלל שאין לך שכל. אבל זה שזה נגד החושים, זה לא אומר שזה לא נכון. עכשיו, יש עוד ציטוט של רבי נחמן, שאומר, מה נגיד לכם, מה הציטוט אומר? זה כתוב בשיחות הרע נפשו, אז בואו נראה מה כתוב. רבי נחמן, מה נחפש? מה אומר? כן, רבי נחמן אומר ככה, אפילו נקודה אחת מן השכל, אני רק אחפש לכם איפה בדיוק בדיוק זה כתוב. הנה, זה הולך ככה. רבי נחמן אומר ככה בשיחות הר"ן, והשכל של האדם יכול לעמוד כנגד כל התאוות. כי יש... זה,
אתה רוצה לדעת איפה זה בדיוק, אני אהיה לך איפה זה בדיוק, כי כל הכותף הזה בדיוק, אני אהיה איפה זה בדיוק. בוא נחפש איפה זה בדיוק. מי רוצה לשאול שאלה בינתיים? מה אתה רוצה להגיד? תגיד אתה משהו. אני רציתי להגיד, אם עכשיו היית עושה לעצמך וידאו, שבוא נגיד אתה אומר יש לך פתרון קסם של חצי שעה, למקרה שקורית לך התאונה ונמחק לך כל השכל וכל המוח וכל נמחק לך ואתה בדף לבן. מה היית מקליט בוידאו הזה כדי להחזיר את זה לתודעה שאתה מדבר עליה? אבל זה לא יכול להימחק, זה מה שאני מסביר לך. הדבר היחיד שיכול לדפוק את מה שאני, את הפתרון של מה שאני אומר, זה אם תשתגע. אבל אם תשתגע, זה כמו להגיד לך אם פתאום אתה תהיה מישהו אחר. מה זה להשתגע? לא, במובן שאתה לא תהיה מודע לעני של עצמך. מה זה להשתגע? אני מסביר לך. אוקיי, בוא נגיד שהשתגעת, לא משנה מה. אם יום אחד אתה פתאום לא תהיה אתה. מה זה לא תהיה אתה? אני מכיר את מה שכתוב בספר. אבל יש מבנה בספר. אבל אמרת זה בקלות, זה צ'יק צ'אק. כמה שנים זה ייקח לך לקבל את התודעה בחזרה? תקשיב, יש דברים שאחרי שכבר עשית אותם, זה בקלות ובצ'יק צ'אק. יש לי כן, אבל אם אתה איבדת את זה... רגע, הוא עכשיו. את מה שעשית, אם אתה איבדת את זה. איבדת את זה עכשיו. מה אתה מקליט לעצמך? אני מסביר לך מה אתה מפספס בסיפור. אתה חושב שבשביל להגיע לזה, צריך לעשות דרך ארוכה. אתה אומר, ואם פתאום תאבד את היכולות שלך, מה תעשה כדי לחזור לזה עוד פעם? אבל אני מסביר לך... אני לא חושב שארוכה, ההפך, אני חושב שזה קצרה, ואני שואל אותך מה אתה שם בוידאו הזה? תן לי, מצאתי לך משל... הכי קצר שיש. מצאתי לך כבר משל ונמשל. הוידאו שם וידאו ריק, תקשיב. אני מסביר לך, משל ונמשל. נגיד שיש להגיע מפה לאושר, נגיד זה לוקח 10 קילומטר. יש בן אדם שאומר, אני הצלחתי למצוא דרך לעבור את 10 קילומטר האלה בשנייה. לכל אחד אחר זה לוקח 50 שנה, אני לוקח שנייה. אתה אומר לו, ומה יקרה ביום אחד? אתה תהיה יותר חלש, הגוף שלך יהיה חלש, ואתה לא תוכל לעבור את 10 קילומטר בשנייה. מה תעשה אז? אבל אני מסביר לך שהדרך זה לא לעבור 10 קילומטר בשנייה. זה היכולת לעבור, מצאתי קיצור דרך שלא צריך לעבור 10 קילומטר, אפשר לעבור 2 מטר. אבל ה-2 מטר הזה גם אם שכחת, הכל אתה יכול לעבור את ה-2 מטר. ספר לנו את הדרך הזאת. הסברתי לך, תשאל את עצמך מה אני בטוח, וזהו. אני באמת יודע את מה שאני יודע, זה הכל. רגע, אני רוצה שאתה... מה אני יודע? אני רוצה לך באמת? הייתי שם בווידאו את המילה באמת עם סימן שאלה. זה הכל באמת? סימן שאלה? זה? מה שאתה רוצה, לא משנה מה הבעיה, באמת? זה. באמת אני משוגע, תגיד לי, מה זה שיגעון? לא משנה מה השאלה, תכניס את המילה באמת, אתה לא מדבר. מה זאת אומרת, מה זאת אומרת, אדם משתגע? אתה לא אומר, רגע, אם לצורך העניין... רגע, יש מבנה בסיסי, שגם למשוגעים יש, נכון? מה ההבדל בין משוגע ללא משוגע? יש מבנה בסיסי של מה האמת, ונפרדות, ואחדות. אז מה זה להשתגע ולאבד תעני? לא הבנתי. אני אסביר לך, לאבד תעני פירושו שאתה הופך להיות מישהו אחר. אז מה גם, מישהו אחר עובד לפי אותו מבנה? מה ההבדל? נכון. לא, הופך להיות מישהו אחר... תראי, אבל אז נגיד, נגיד פתאום אני אהיה את. הלך הכל, הלך כל המערכת. למה? למה? שאתה מערכת. מצד האמת, זה ברור שאפשר לשחזר את זה מחדש. אם אני הגעתי לזה, כל אחד יכול להגיע לזה. אתה אמרת, לאבד את זה אם תשתגע, אל תשתגע. לא, לאבד את זה באופן זמני, לא באופן מוחלט. ברור שאפשר לפתור את זה עוד פעם. תשמע, זה הכל... מה שמע, אני מסביר לך. זה הכל, מה זה לזרוק באוויר? אתה אף פעם לא היית באמת משוגע, אתה לא לקחת סמים קשים. אני לא יכול להגיד, אני לא משוגע, כולם פה משוגעים. זה לא כמו להגיד ככה וזה, זה לא... להגיד שהכל פוגניציה, וזה לא... את לקחת פעם סמים קשים? מה? את לקחת פעם סמים קשים? לא. יש לי שאלה, היית פעם בסין? מה? היית פעם בסין? לא. יפה, עכשיו תראי לעצמך, שהיית אומרת לי, אתה אף פעם לא היית בסין, אתה אף פעם לא היית בצפון הודו, אז מה זה קשור? אז אל תתיימר להגיד שאיך בסין, אם לא היית שם. לא, הייתי אומר לך, אבל מה קשור להיות בסין לנושא? מה קשור לקחת סמים לנושא? אתה רוצה לתאר לי את סין. רגע, תעצרי שנייה. ואתה אומר לי לא הייתי בסין. אז מה? אני תיארתי את סין? על אותו, נו. לא, את לא הבנת. לא, זה לא נכון. כן, הבנתי. אני אסביר. אני אסביר. היא אומרת לי, אתה פעם לקחת סמים, איפה אתה יודע? אז אני אסביר, התשובה פשוטה. או השתגעת. לצורך העניין, השתגעת? לא, כולנו, זה לא השתגעת. את כבר משוגעת, זו שאני המשוגע ואז כבר השתגעתי, או שאתה משוגעת ואז כבר אנחנו משוגעים. אז יש שיגעון אחר, ליד. אוקיי, אוקיי. בסדר, בואו. תתרכז. היא אומרת, היא אומרת, אתה פעם לקחת סמים, איפה אתה יודע? על אותו משל היא יכלה להגיד לי, פעם היית בסין, מאיפה אתה יודע? אמרתי לה, תגידי לי, ואת, אז אם את אומרת לי, אתה פעם היית בסין? אמרתי לה, מה קשור סין?
עכשיו, ואז אמרתי לה, ואת היית בסין? אמרת לי, לא. אז אמרתי לה, אז מה קשור סין? עכשיו, אם היא אומרת לי, כן, אני לקחתי סמים קשים. אמרתי לה, ואיך זה השפיע עלייך? תגידי לי איך זה השפיע עלייך, בוא נבדוק, כי מה שאני אומר, אם זה קשור לזה או לא קשור לזה. אבל סתם להגיד, אתה לקחת סמים קשים, מה זה משנה לקחת סמים קשים או לא? מה, לקחת סמים קשים ואז מה? ואז מה קרה שלקחת סמים קשים? מה זה שינה? יש הבדל בין... נגיד שלקחתי סמים קשים, נגיד שאני אקח אותם. מה זה משנה בפועל? מה זה משנה בפועל אבל? מה זה משנה? שמה? זה משנה כי... מה קורה בפועל? שיש לך רצונות אחרים? מה זה משנה? אבל אתה לא יכול לדעת, עד שלא היית שם. עד שלא היית בסין, את לא יכולה לדעת שמה שאני אומר זה נכון. מה קשור סין אבל? עד שלא גרת ברחוב זרובבל, גרת פעם ברחוב זרובבל, אולי אם תגורו ברחוב זרובבל, כל מה שאני אומר יתברך שזה לא נכון. אבל אי אפשר לדעת, עד שלא גרת ברחוב זרובבל, אתה לא יכול לדעת. אולי ברחוב זרובבל יש משהו ספציפי. מה קשור זרובבל? זה אותו מבנה, אותו דבר, אז מה זה משנה אם לגר בזרובבל או פה? מה זה משנה אם אתה לוקח סמים קשים או לא? מה זה משנה? יש לך רצונות, יש לך בעיה, מה אכפת לי? כי אתה מדבר מגיעה. אם הבעיה היא חיצונית, אז את צודקת. אם הפתרון שלי הוא פתרון חיצוני לבעיה חיצונית, את צודקת. אני מדבר על פתרון פנימי לבעיה פנימית. שזה לא משנה מה לקחת, לא משנה מה חשבת. אני מדבר על פתרון לפתור את הבעיה של תחושת הרצון הבסיסית. זה לא משנה כמה סמים לקחת, וזה לא משנה מה ראית בחושים, וזה לא משנה מה שמעת, וזה לא משנה מה הרגשת, וזה לא משנה מה חווית. מה ההבדל בין חיצוני לפנימי? לא, יש לי קושי. לא. יש מישהו שאומר לך, אם שונאים אותך, אני אתן לך לזה פתרון, איך להרגיש אהבה. אבל אני אומר לך משהו אחר, אתה יודע, אם רע לך מזה ששונאים אותך, ומזה שאוהבים אותך, רע לך מעצם זה שאף אחד מהם לא מושלם, אני אתן לך לזה פתרון. ולכן לא אכפת לי, ואז אגיד לי, בואי, פעם שנאו אותך באמת, אם הייתי מוכר אהבה, נגיד, אומר, אתה יודע, הפתרון לכל הבעיות בחיים זה אהבה. אתה אומר לי, באמת, למה פעם באמת ירקו עליך ברחוב, מאיפה אתה יודע שזה הפתרון? בוא נראה שפעם ירקו עליך, ואז נראה באמת הפתרון שלך שהכל זה אהבה, אם זה עובד. יש את כל אלה שמוכרים אהבה, והכל אהבה וזה וזה, הכל אחדות, אחדות, אחדות. אם אתה פתאום בא להציק לו, הוא אומר לך, הוא שכח את האחדות. אז אתה אומר לו, גם באמת פעם היית במקרה הקיצון השני כדי לדעת לפתור את הבעיה. אבל אני מדבר על משהו אחר, אני אומר, אם רע לך, בלי להיות תלוי, אתה אומר, אני רע לי בלי תלות באהבה או בשנאה. זאת אומרת, אני רע לי מעצם זה שיש לי חיסרון. אז אני אביא לך את הפתרון, מה אכפת לי אם אתה באהבה או בשנאה או בפה ושם? אתה אומר שזה לא משנה ככה או עם השפעה של לא משנה מה, איזשהו חומר משנה תודה. כן? אבל לי יש קושי... זה לא משנה ביחס למה שאני אומר. בסדר, לי יש קושי לקנות את זה שבן אדם לא היה בסיטואציה מסוימת. לי יש קושי לקנות. אני אדעת דוגמה, מה את מוכרת? איזה מוצר את מוכרת ביום יום? מוכרת. אני קצת מוכרת מוצר, מה את מוכרת? הייתי מוכרת, אז הייתי מוכרת. אני קצת מוכרת נעליים. את באה לחנות נעליים, ואני קונה נעליים במוכר. אני אומר, תן לי נעליים לטיול. הוא אומר לי, איפה אתה מטייל? אני אומר, אני מטייל בהר. הוא אומר לי, הנה נעלי ערים. אני אומר, תגיד לי, אתה פעם היית בהר? היית בהר הזה הספציפי ביום שלישי בשבע אחרי צהריים? היית שם? אומר לי, אני אומר, אז איך אתה יודע שהנעליים האלה טובות לשם? אומר לי, זה נעליים שמתאימות לכל הר. אני אומר לו, באמת, ואתה עצמך היית בהר הזה? אתה עצמך היית שם עם תיק של 3 קילו? אתה עצמך היית שם כשאתה שמש בצד דרום? אתה היית שם? אז מאיפה אתה יודע שזה הנעליים האלה טובות? אומר לך, לא רוצה, אל תקנה את הנעליים. יש הנעליים, אומרים לך, מתאימות לכל מצב. את אומרת, אבל אתה היית שם, אתה היית שם. ואולי יכול להיות ביום שלישי בשבע בערב, כשאתה תטפס על הר, תראה שהנעליים לא טובות. אתה יכול להראות... אבל למה שהן לא יהיו טובות? למה? למה? מה? תקשיבי, להגיד למישהו, אבל אתה לא לקחת סמים, זה לא אומר כלום, תסבירי למה שזה ישנה אם לקחתי או לא לקחתי. חוץ מלהגיד כי זה משנה, זה לא אומר כלום. למה שזה ישנה? תחשבי שאת עכשיו באה למכור למישהו מוצר, איזה מוצר את באה למכור, נגיד? לא משנה, מה עכשיו קשור למוצר? תמציא מוצר, אני מוכר לך מוצר, אני בסך הכל מוכר מוצר. מה קשור לדימויים עכשיו? אני מוכר מוצר, איזה מוצר את מוכרת? תמציא מוצר, נגיד, את מוכרת למישהו? מה את מוכרת? פירות. אוקיי. ואז, פירות, ואז מישהי באה אלייך, אומרת לך, אני רוצה לקנות פאה, את מוכרת לה פאה, ואז אומרת לך, תגידי לי, הפאה הזו טובה, גם אם ירד גשם היא טובה. את אומרת לה, כן, גם אם ירד גשם היא טובה. היא אומרת לך, ואם אני אהיה בהודו וירד עלי גשם בהודו, זה גם טוב? את אומרת לה, כן. ואז היא אומרת לך, תגידי לי, רגע, אבל, כי את אומרת לה, והיא אומרת לך, מי אמר שזה טוב? את אומרת לה, כי הפאה הזאת עמידה בגשם. זאת אומרת, אגב, אבל מי אומר לך שזה עמיד בכל גשם? אולי בגשם של הודו זה לא עמיד. אליה, אתה יכול עכשיו להביא לי הרבה דוגמאות מכל מיני סיבובים. אז תסביר, אני לא מבין, אני לא מבין מה קשור לקחת הסמים או לא. בטח שזה קשור. בטח שזה לא קשור.
אני אגיד לך למה זה קשור. למה בעינייך זה קשור? למה בעיניי זה קשור? אוקיי. כי ייתכן, רק ייתכן. רק ייתכן, שאם אתה תהיה בהודו, שאם אתה תיקח עכשיו סמים, אתה לא תדבר כמו שאתה מדבר. יש אנשים שלקחו סמים, יכול להיות שאני אדבר מה שאני אדבר, אבל בטוח שאני ארגיש את מה שאני מרגיש. בטוח. 100%. מיליון אחוז. זה רק השאלה מבחינתי. לא מיליון, 100 מיליון. אני אגלה לך סוד, לא רק אם אני אקח סמים אני לא אדבר על מה שאני אדבר, אולי. גם אם אני יכולה אני לא אדבר על מה שאני אדבר. אפילו אם אני יכולה אני לא אוכל לדבר. אתה רואה, לא צריך לקחת סמים. אפילו אם אני יכולה אני לא אוכל לדבר, אבל אני ארגיש אותו דבר. מה שאני באמת מרגיש, אני ארגיש אותו דבר בכל מצב. בסדר, אוקיי, לגיטימי, סבבה, סבבה נמשיך. בספר שיחות הר"ן... זה אותו נושא? ברור שזה אותו נושא. בספר שיחות הר"ן בתורה נ"א, רבי נחמן אמר ככה, והשכל של האדם, השכל של האדם יכול לעמוד כנגד כל התאוות. מה זה תאוות? רצונות, קשיים, פחדים, בעיות, הכל. הכל, השכל של האדם יכול לעמוד כנגד כל התאוות, כי הקדוש ברוך הוא יאהב חוכמתה לחכימין. הקדוש ברוך הוא נותן חוכמה לחכמים. מה זה אומר? כי יש לכל אחד חוכמה בכוח. כל אחד יש לו חוכמה בסיסית בתוכו, רק שצריכים להוציאה מכוח על הפועל. אתה צריך לממש את החוכמה שיש לך. ובזה השכל לבד שיש לכל אחד בכוח חוכמתו, דיינו מה שיש לו עצם בריאתו מלבד מה שהשם יתברך מוסיף ליתן חוכמה לחכימין, בכוח חוכמתו לבד יכול לעמוד, יכול גם כן לעמוד כנגד כל התאוות. רבי נחמן אומר, לא רק אם אלוהים ייתן לך שכל מיוחד, אתה תוכל להתגבר על כל התאוות, אלא אפילו רק השכל שיש לך, גם אלוהים לא יעזור לך. אם אתה תשתמש בשכל שלך, אתה יכול לפתור את כל הבעיות. ואפילו מי שכבר נמשך אחר תאוות העולם הזה, ועבר מה שעבר, תקשיבו טוב טוב לניסוח, ונפגם שכלו, ונתבלבל ונתמעט, אפילו מי שנמשך אחר התאוות, שזאת אומרת הוא כבר שקוע במחדים, ברצונות, והכל שקוע, ועבר מה שעבר, ונפגם שכלו, השכל שלו נהיה פגום, משהו נדפק לו בקופסה, ונתבלבל, הוא כבר מבולבל, ונתמעט, כבר אין לו שכל, יש לו הרבה פחות שכל, אף על פי כן, במעט מעט שכל הנשאר, יכול גם כן לעמוד, אפילו אם הטיפה שכל שנשאר אתה יכול לעמוד, עכשיו תקשיבו לצידות הבא, ואפילו נקודה אחת מן השכל, אפילו נקודה אחת של השכל, יכולה לעמוד כנגד כל העולם עם התאוות. אפילו נקודה אחת מן השכל יכולה לעמוד כנגד כל התאוות. אם אתה תהיה מחובר לשכל שלך, אפילו בנקודה אחת, אתה יכול להתגבר על כל העולם עם כל התאוות. ובכל מקום שהוא יכולים להיות סמוכים מהשם יתברך, אפילו בשאול תחתיות יכולים להתקרב אליו יתברך ולא עובדו. אלא מה? עכשיו אני מוסיף את האלא מה? שמי שלא יודע איך זה עובד, אז אומר לך, תקשיב, לך תיקח כדורים, וזה בדיוק המראה. מי שלא יודע להסביר את הדבר הזה, מי שלא מבין איך המוח עובד, ואיך המבנה של הנפש עובד, ולא מבין את זה, אומר לך, תקשיב, אין פתרון, לך תיקח כדורים. אבל מי שיודע איך זה עובד, אז מסביר לך מה הפתרון. וב-100% מהמקרים אם אתה עושה אותו זה עובד, וב-100% מהמקרים אם אתה עושה אותו זה לא עובד, וב-100% מהמקרים אם אתה עושה אותו חלקית, זה עובד חלקית. אתה יודע איך זה עובד? כן. אתה יכול להסביר את זה בקצרה לעצמך? לעצמי ולהסביר לך את זה אחר כך? לא, לעצמך. אתה יכול להסביר את זה בקצרה? כן. אתה יכול לשים את זה בווידאו? כן. כמה זמן יהיה הווידאו הזה? פחות משנייה. אני לא צריך הסברים. מעלה, יש לי שכל מהיר, אני פחות משנייה מבין. כמה צריך לשלם לך שתגיד את זה בקצרה? אפס. רצון. הרבה רצון. מה צריך לעשות שבשביל ש... נתתי לך דוגמה. תיקח את המילה באמת, תכתוב פתק עם המילה באמת. בסוף המילה תשים סימן שאלה. כל פעם שיש לך בעיה, תשים את המילה הזו ככה באמת, זה הכל, מולך, מול העיניים. וזהו. אז תגיד, כן, באמת. אני באמת? ככה. ועדיין, מייק, בוא נקליט את הווידאו הזה של פחות משנייה. הקלטתי אותו, יש אותו באתר. אחרי כל וידאו זה מופיע הווידאו. בואו נעשה את זה עכשיו עוד פעם. עכשיו נעשה עוד אחד. הקלטנו אותו. הקלטנו אותו עכשיו, הנה אני מקליט. עכשיו הקלטתי אותו. פחות בשנייה, לא? לא שמת לב, אבל זה מהיר מדי. טוב, עכשיו אני מסביר עוד פעם. עכשיו תקשיבו, לא משנה. הוא מנסה לחתור לנושאים אחרים. הוא רוצה למכור את זה בהרבה כסף, וזה סיפור אחר. בואו נסביר משהו אחר. יש דבר שהוא בטוח ב-100%. אם בן אדם בא אליי עם בעיה, אליי אישית, בא אליי עם בעיה,
ואני עוזר לו לשנות את החשיבה שלו, באופן יחסי לא באופן מוחלט. ב-100% כאשר החשיבה שלו השתנתה, באותו רגע הוא מרגיש טוב, והוא לא לקח כדור לפניכם. זה עובדתית נכון? כן. האם זה נכון שאת עובדתית? בהתחלה? בדברים מסוימים. יפה, איך זה יכול להיות? לקחת כדור בשביל שיפתור לך את הבעיה או בלי קשר לכדור? יפה, אז מה זה מראה? שהפתרון לא תלוי בהכרח בכדור. עכשיו אני שואל... לא בהכרח. רגע, ואני... לא, אבל תחשב לי היגיון, אבל תחשב לי היגיון. אם אנחנו אומרים שבן אדם רע לו כי חסר לו סרוטונין, והוא קורא ספר ופתאום טוב לו, איפה בדיוק הסרוטונין נכנסו לו למוח? באיזה שלב? דרך מה? דרך איזה מילה? כן, אבל יכול גם לקרוא את הסרט. אני מסביר לך משהו. בן אדם נמצא בחרדה, אם הוא הצליח במבחן או לא. בחרדה חבל על הזמן. באים ואומרים לו, הצלחת במבחן. הוא פתאום שמח. ואז יש לו את הסרוטונין. שנייה לפני כן לא היה לו, שנייה אחרי כן יש לו. מה השתנה שמה שפתאום יהיה לו סרוטונין במוח? דרך אגב, גם ההבנה... שאלתי שאלה עכשיו. אני עונה לך. אתה יודעת מה שאלתי? אני עונה. מה שאלתי? איך זה שהשתנה, מה השתנה לו על ידי כוח המחשבה? לא כל מה שאני הבנה, הוא הבין משהו. אותו דבר מבחינתי. הוא חושב, מבין, מחשבה. אז אני מסביר לך שאם הוא הולך על הפתרון... אז אני מסביר לך שאם הוא הולך על הפתרון של ההבנה, זה תמיד עובד. עוד פעם אני אסביר. אם אתה הולך עקום, זה לא תמיד עובד. אם אתה הולך ישר, זה תמיד עובד. אני מסביר עוד פעם. אם בן אדם נגיד, אתה נדמה, בן אדם נגיד היה בחרדה, לא יודע מה, חרדה וזה משהו. חרדה שולחים הוציא אותה להורג. פתאום בא מולו, אתה משוחרר. וואו, מהמצב הכי דיכאוני, עבר למצב הכי שמח. אבל בלי כדורים, בלי כלום, מה השתנה? הידע שנתנו לו. אם שתי שניות אחר כך אמרו לו, טוב, עכשיו מחסלים אותך, עוד פעם הוא בחדיקון. רגע, אבל לפני שהיית שמח, מה קרה? מה, הסרוטונים נעלמו? כן, למה? כי ההבנה שינתה את המוח. אתה נותן רק צד אחד, אני יכולה להגיד לך. רגע, אבל זה תמיד נכון. אבל זה, אני יכולה לתת לך דוגמאות, אנשים בדיכאון, מז'ורי רציני, שלא משנה כמה אתה תשב לדבר איתם, הם בדיכאון. היא מנסה לעשות עליהם מניפולציות. לא, אבל... מה זה לא משנה כמה אתה דבר איתם? לא משנה כמה את תדבר איתם, אני מתכוונת. לא, גם אתה. את מחליטה לי עליי? לא הבנתי. כן, גם יכול להיות ש... כן, גם אתה. יכול להיות, אמרנו ליכול להיות. תראה, אתה מחליט עליי, אבל לא יכול להחליט עליך. מה החלטתי עלייך? מה החלטתי עלייך? אתה לא יכול להחליט עליי, שום דבר כאן, בדיוק באותו דבר. מה החלטתי עלייך? שאני ככה וככה, גם אני אומרת לך לגבי העניין הזה, אתה לוקח צד אחד ואני אומרת את הצד השני. אתה אומר שאיך בן אדם פתאום יכול לשנות את כל המציאות שלו, או פתאום יוצא מדיכאון. האם זה נכון? אבל יכול להיות בן אדם, יכול להיות בן אדם שהוא בדיכאון מכל מיני סיבות אחרות, לא רק מהבנה, או שהוא לא הבין נכון או לא יודעת מה, הוא לא יוצא מזה. אין כזה, אבל מה לעשות? אין כזה דבר. מה, גם אתה חזיר יודע לי. אתה לא חזיר בעולם הזה, אז נראה לי. את מתכוונת לומר שאת לא מחוברת למה שקורה בעולם הזה. יש דבר שהוא בטוח נכון ב-100%. אם אתה לוקח משהו במציאות, ואתה חושב שמחויב שהוא לא קורה, ומחויב שאתה רוצה שהוא יקרה, מחויב שיהיה לך רע, ולא משנה כמה סרוטונין תכניס למוח, וכמה כדורים, וכמה פסיכיאטרים, לא משנה מה יקרה זה לעזור לך. אם אתה כרגע חושב, אני חייב שזה יקרה, ואני חושב שחייב שזה לא קורה, אז לא משנה מה אתה תעשה לך. וב-100% שאם אתה תגיד, או אני לא בטוח שזה לא קורה, או אני לא בטוח שאני רוצה את זה, 100% שלא יהיה לך. זה 100% נכון. לא 99, 100% נכון. אני חושבת שיש דרך מסוימת. אני אסביר אותך. הדרך שלך עד שנייה... אם אתה רוצה משהו וזה לא קורה, 100% יהיה לך. בסדר. לא משנה איך צובב את זה. הדרך הזאת, המחשבה הזאת, זה נכון הבסיס. אבל יש עוד גורמים. זה לא רק זה. לדעתי, יש עוד גורמים. אז מה התשובה? מה האמת? שזה נכון. מה שאת אומרת זה נכון, אבל השאלה היא, האם אתה ברמה, בבעיה החיצונית או בפנימית? זה נכון שאם אדם רע לו במשהו קטן, ותפתור לו את הבעיה, יהיה לו טוב, זה נכון. אבל זה כי לא פתרנו את הבעיה הפנימית. אני אסביר עוד פעם. נגיד בן אדם, נגיד מפחד שיקרה לו משהו, ואז הוא עושה ביטוח, אתה פתר לו את הבעיה? כן. אז זה באמת פתר לו את הבעיה? לא, כי עוד דבר, הוא מפחד עוד פעם משהו אחר, ואז הם קראו לו ביטוח על ביטוח, הם קראו לו עכשיו ביטוח משלים. עשה ביטוח משלים, פתר לו את הבעיה? כן. מה, באמת פתר לו את הבעיה? לא, בעוד 3 ימים יהיה לו עוד ספק, אז הוא יבטח עוד משהו. אז מה עשינו? הבנתי ב... יש דבר שהוא בטוח נכון. ברמה עקרונית אני מבינה, יש את הבסיס, נכון, אבל זה לא תמיד מספיק. זה לא מספיק, זה בטוח שזה תמיד מספיק. לא תמיד מספיק.
יש לך את הבסיס, זה מספיק במאה אחוז.